ניגוני ויז'ניץ זה תמיד המקום הזה שאני מרגיש מחובר לאימא שלי, לשיר ערס הזה שהיא הייתה שרה ביידיש או בעברית חסידית. ניגון יש לו את הסגולה כמו זרע. כמו איזה זרע שזורים בך ויום אחד הוא יוצא במקום אחר. זה נוגע במקומות האלה של הנפש, של הנשמה, של הרוח. אז זה נשאר שם תמיד, זה היה שם תמיד, זה לא עזב. יש משהו מיוחד בניגוני ויז'ניץ של כיסופים, של רצונות להשתוקק למשהו. כולנו רוצים להשתוקק למשהו. בלי רצון אנחנו מתים. Leweis, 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 Yisroel. ניגון מסוגל לקחת בן אדם מהשפטות, ממקום נמוך, ולהרים אותו. אני הגעתי רחוק מאוד מהמוזיקה של ויז'ניץ למוזיקה ערבית. נסעתי לקהיר ללמוד מוזיקה. היה לי תקופה של מרד, אהבתי את ויז'ניץ וטרקתי את הדלת. והרבה שנים, בשנים הראשונות, כאילו היה כמה שנים טובות שלא הייתי יכול לשמוע ניגוני ויז'ניץ, וממש לא רציתי, זה לא, מבחינתי היה היסטוריה. ויום אחד הלכתי לאיבוד, התחלתי לזמזם איזה ניגון של ויז'ניץ. ואני מסתובב ככה על גדות הנילוס ומחורבות קהיר ושר שירים של ויז'ניץ, וזה מתחבר לי בחוויה, למקום שזה אני, שזה חלק ממני. גם בתקופות שלגמרי לא היה לא נשאר כלום, נשאר רק הניגון. לא נשאר אפילו ביום כיפור הולכת לבית כנסת, אבל הניגון היה. הניגון הזה היה, אז היינו יושבים עם שיער ארוך, עם סיגריות, ערב שבת, והם שרים את הניגונים האלה. תמיד האנשים היו פעורי פה, לא מבינים את המבטא, את הניגונים. ורק עם האחים שלי הייתי יכול למצוא את המקום הזה. כולנו חזרנו בשאלה, כולנו היינו שם. הכוח שלו אצלנו, הוא מחבר אותנו לילדות שלנו. הניגונים וההוואי הזה, זה לא משהו שאפשר להתנתק ממנו. בוויז'ניץ אומרים, אפילו יסך שמדן, הוויז'ניץ ארס תבלבן. אפילו אם תתנצר, ויז'ניץ ארס תישאר. הסתובבתי במזרח כמעט שנתיים. חיפשתי דרך, חיפשתי משמעות, חיפשתי עניין. אחרי שנפלטתי בעצם מבני ברק, מאורח חיים דתי, והתחלתי לחפש את הדרך שלי בעולם. והתרחקתי מאוד מאוד. היה לי למה להתגעגע, כי היה שם משהו עמוק. אני זוכר שהגעתי לתאילנד, היה ערב שבת, והיה שם בית חב"ד שהזמין הרבה אנשים. ואני הבאתי את החברים, גם הלא יהודים, הבאתי אותם פנימה, שהתאמו קצת משהו מאיפה שאני בא. לא ידעתי למה אני נכנס, לא ידעתי שזה יפעל בי ככה, ואז כולם שרו. התחלתי ככה לבכות, הרגשתי עומק כזה של הנשמה מבפנים שצועק, מה איתי? הרגשתי צביטה בלב, ממש צביטה.
זה פלא, כי מה הבן אדם שעזב יש לו בניגון הזה? לך, תשמע ביטלס, פינק פלויד, סקורפיונס. ביחד עם זה, הכל גם הייתה פינה חמה לניגונים של ויז'ניץ, ופלא, זה לא עוזב. שמעתי גם איזו אמרה של איזה רב גדול שאומר, אתה רוצה שהבנים שלך יישארו, שהם יהיו איתך, תשאיר איתם ניגונים בערב שבת, אל תחפור הרבה בדברי תורה. תשאיר הרבה ניגונים, את זה בטוח הם יזכרו. מבחינתי בינינו סירנו, החלטנו לעשות את זה לעילוי נשמת אבא שלי, נתן בן שלמה יוסף הלוי, זיכרונו לברכה. אני שמעתי את הניגון של ועיננו מהסיפורים של אמא שלי, שהיא מספרת על כשאבא שלי הכיר אותה, אז הוא שר לה את זה. הוא פשוט כאילו בהיכרות, ברגע שראו שזה אמיתי ושזה קורה ביניהם, אז הוא שר לה את זה, כל הזמן שמעתי את הסיפור הזה. הוא שר, הסתכל לה בעיניים, הוא אמר לה, ועינינו תיראנו, תיראנו מלכותך. הם היו גרים בחוץ לארץ, והם השתוקקו לעלות לארץ ישראל. החלק הזה של מסה מסה הוא לא שר לה, כי זה קצת, זה לא כל כך רומנטי לשיר את זה. בשואה חסידות ויז'ניץ כמעט נכחדה, והאמרי חיים, זה האדמו"ר הקודם, שהוא הקים את החסידות מחדש, ממש, מאוד מוצל מאש. הדבר הראשון שהוא עשה זה אסף את הניגונים שלא הלכו לאיבוד. זאת אומרת, כל השיקום של החסידות הוא גם נעשה מתוך הניגון. שמעתי פעם שהאדמו"ר האמרי חיים אמר שאם עם ישראל זה צבא, אז ויז'ניץ זה התזמורת של הצבא. זאת הנקודה, תמיד לחזור אליה, שתמיד הייתה, היא נשארה כמו מגדלור. מזמור שירך ניקס, הבייס לדוד. מזמור שירך ניקס, הבייס לדוד. זו יצירה שאותי מרגשת, יש שם קטעי C. הרואים ממחו, הרואים ממחו. אני זוכר פעם שרציתי לבכות, הייתי צריך לשחרר מועקה ולא הצלחתי לבכות, פשוט שרתי את הקטע הזה ובכיתי. יש קטע במזמור שזה חנוכת הבית, מה יכול להיות יותר שמח מזה? מצד שני, מה בצע בדמי ברידתי אל שחת? הנדידה הזאת בין שמחה לכיסופים וכאב. הדלקת נרות חנוכה, שאימא שלי באקורדיון, אחותי הקטנה באורגן, אבא שלי בכינור. אחתו מספדי למוחיילים פיתחתו סכי בתזרי שמחו. כולם רוקדים ושרים, היה כאילו אווירה מאוד ביתית ומשפחתית. הלוואי שיכולתי לשחזר אותה, אבל... למען יזמר חוכו, ולא ידוי. הלוואי שאני אצליח
להעביר לילדים שלי, או הלוואי שהם יצליחו לקחת ממני איזשהו משהו חיובי, כמו שאני קיבלתי מההורים שלי ומבית ויז'ניץ. הניגון של הבית זה ערב שבת, יושבים ליד השולחן, 10 אחים, בנים, בנות, אבא ואמא, ועד ככה, עד 2 בלילה, מפלגים בניגונים. ניגון אחרי ניגון, לתוך הלילה, לתוך הערב שבת, לתוך העומק של הניגון. זה לא משנה, כי לא משנה מחר, עכשיו שרים, אי אפשר לעצור את זה, זה משהו, איזו מתיקות כזאת. ללכת עם זה שלב אחרי שלב, אתה ממש מרגיש שאתה הולך לתוך מסע. ואפשר להתחבר אליו, כל אחד יכול להתחבר לזה.